אליהו ליבמן, ראש מועצת המועצה המקומית קריית ארבע, ואבא של אליקים שחטוף בעזה. שלום. שלום, ערב טוב לך, לפאנל ולצופים בבית ובעולם. מה אתה אומר? בעזרת השם, עם ישראל יצא מחוזק מהמשבר הזה. אנחנו כולנו רוצים את החטופים הכי מהר בבית. כל יום שעובר זה חילול השם, זה לא היה צריך להגיע ל-40 יום. יחד עם זאת, עם האהבה הגדולה שלנו לבן שלנו, אנחנו רוצים את כל החטופים. וצריך לראות שאנחנו לא נכנעים. אומרים הרבה פעמים שצרות באות בצרורות. צרה אחת קיבלנו, אי אפשר להחזיר אחורה מה שהיה בשמחת תורה. יש לנו אחריות על כל החטופים. יכול להיות שבהסכם קנייה כזה או אחר, בלחץ שיש כרגע על ראשי הממשלה ועל גורמי הביטחון, אנחנו יכולים לפספס ולסכן את כלל החטופים. מעבר לסיכון של לוחמי צהל שנלחמים בתוך רצועת עזה, את הלחץ הבינלאומי מה יקרה בהפוגות, גם זה מסכן את הכוחות שלנו, גם זה מביא לחץ בינלאומי, וגם יש לנו אחריות על 8 מיליון יהודים. יש לנו כרגע אחדות בעם ישראל סביב הרצון לשחרר את כל החטופים ולנצח במערכה. העסקאות האלו גורמות פתאום, יש עשרות חיילים ושוטרי מגע וכוחות הביטחון, יש אנשים צעירים שהם לא ילדים או נשים מבוגרות, ויש לנו אחריות על הכל, וצריך לראות איך מנהלים את המשבר הזה בלי להחמיר אותו, עם אחריות מאוד מאוד גדולה, ולא בלחץ של מניפולטור גורם לסכסוכים ופילוגים, גם בתוך משפחות החטופים, וגם מתייחס כאילו אנחנו בזה קמפיין פוליטי, ולא במשהו לאומי, עם אחריות לביטחון ישראל למאה השנים הבאות. אז אתה אומר לא. אין לי מושג על ההסכם הכולל, ואני לא יודע את כל הפרטים. אני רק יכול להגיד שצריך להתנהג באחריות מאוד מאוד גדולה, לא לסכן את החטופים. אם מסכנים את החטופים, יש 236 חטופים. יש לנו אחריות על כלל החטופים, על כוחות הביטחון ששלחנו אותם להגן על האזרחים שלנו. יש לנו על עשרות צעירים שנמצאים שם, לעשות הפרד ומשול, יש לזה המון המון השלכות. לשחרר אסירים, כבר ראינו מה קרה. אנחנו רוצים את הילדים שלנו בבית, ויש לנו אחריות על כל החטופים, ויש לנו אחריות גם על כוחות הביטחון. אתם מבינים שפעמים קודמות שאנחנו עשינו הפוגות, זה פגע בחיילים שלנו. אני עכשיו חוזר מבית חולים אסותא, יש לי אחיין שבשבת האחרונה טנקיסט נפצע קשה, הוא מורדם מונשם. אני דיברתי אליו, אמרו לי תדבר, תעודד אותו. 3 ימים לפני שהוא נפצע בשבת האחרונה, עוד הספקתי להגיע לו אליו לזיקים, הוא היה צריך טיפות עיניים, הטנק שלו היה תקול, הוא הגיע לכמה שעות ועוד הספקתי לפגוש אותו. ראיתי עוד משפחות של פצועים, הפציעות וחללים שנופלים שם במערכה, הם כרגע בלחימה התקפית. כשתהיה הפוגה, זה מוריד לכולם את הרוח. זה מפסיק את הלחימה והקטישה של החמאס, זה נותן לו הרגשה בעולם שהוא יכול לנצח. יש לנו אחריות מאוד מאוד גדולה, אנחנו רוצים מאוד מאוד את החטופים בבית הכי מהר שאפשר, אבל צריך לראות איך מנהלים את המשבר הזה. הלחץ שאני מאוד מבין אותו, של כל ילדה קטנה שהמשפחה שלה רוצה אותה הכי מהר וזה הגיוני, צריך בסוף לראות שלא מסכנים את כלל החטופים ולא מסכנים את כלל זרועות הביטחון שמחרפים את נפשם לביטחון ישראל, ולא מסכנים גם את 8 מיליון תושבי מדינת ישראל שיכולים בעידוד הזה של הטרור. אנחנו עכשיו במגמת התקפה. היינו צריכים להיות הרבה יותר אגרסיביים, הרבה יותר לוחמניים. עושים עבודת קודש, יש פה גבורה עילאית, אבל צריך לעשות הרבה יותר, וצריך לדאוג שהמתקפה הזאת תימשך. זה מה שזרועות הביטחון אומרים לנו כל הזמן. מה שבאמת יביא את החמאס להיות על הברכיים ולהיכנע, זה שנמשיך את הקטישות, לא שנעצור. אז אני מנסה בשורה התחתונה להבין, אתה מתנגד לעסקה הזאת. תראה, אני לא רוצה ליפול למלכודת שמנסים כרגע לפלג פה את העם בין מתנגדים לתומכים. זה לא העניין. אנחנו כולנו רוצים את החטופים. אבל בסוף צריך לקבל החלטה. אבל גם שמקבלים החלטה צריך להבין אם זה החלטה של קנייה. אני לא יודע את כל הסיפור מסביב. אני רק יכול להגיד שמה שצריך להנחות את מקבלי ההחלטה,
עם כל הכאב על כל חטוף וכל חטופה, וכאבא אני יכול להגיד שאנחנו לא ישנים. והחיים שלנו התחלקו לשתיים, משמחת תורה ומאחרי שמחת תורה, ואנחנו רוצים הכי מהר את הבן שלנו, אליקים שלמה בן אבישג בבית, יחד עם כל החטופים. אבל יש לנו אחריות על כלל החטופים. הדבר הזה שיכול חלילה לפלק בתוך המשפחות, שפתאום יביא לקנייה מול הטרור, אנחנו צריכים לראות שלא עושים טעויות, ומקבלי ההחלטות יודעים להיות גיבורים, גם על הטעויות שנעשו בשמחת תורה, צריך לקבל החלטות שיביאו לפתרון לכלל החטופים ולניצחון. ראש הממשלה אמר בישיבת הממשלה, שלפי ההסכם הזה, הצלב האדום יגיע לחטופים. מה זה אומר מבחינתך? הצלב האדום והאום והאירופאים, אי אפשר לסמוך עליהם. הם לא מעניין אותם מדינת ישראל, אם מעניין אותם זה אולי האויב. בכל זאת, יש סיכוי שיגיעו לאליקים. אני לא יודע, ואני אומר שאנחנו סומכים על ריבונו של עולם, ועל השליחים שלו פה בזרועות הביטחון. אני מרגיש שראש הממשלה, שר הביטחון והקבינט המדיני, מפקירים את כלל החטופים, מסכנים את כוחות צה"ל, ומפקירים את השמונה מיליון אזרחים של מדינת ישראל. הלחץ של אמריקה, הלחץ של קמפיין פוליטי שרוצה להפיל את הממשלה, מצליח להכריע את המנהיגים שלנו, את האמון כבר איבדנו בשמחת תורה. אנחנו נתנו תקווה. אני מפציר בכם, ראשי המדינה, את הטעות שעשיתם בעסקת שליט, ראש הממשלה אתה והרמטכ"ל בני גנץ, דיברת על ספק וודאי, ודאי יש לנו את גלעד שליט. אבל יש לנו מאות הרוגים ופצועים ואלפים עכשיו בשמחת תורה כתוצאה מעסקת שליט, מהוודאי הזה מול הספק. תחזרו בכם, תדאגו להחזרת כל החטופים. אמריקה לא צריכה לנהל לנו פה את המערכה, העולם כולו מסתכל עלינו, צריך להמשיך לקטוש את החמאס, להכריע אותו ולהחזיר את כל החטופים מהר הביתה. אנחנו רואים בזה ערך עליון להחזיר את החטופים, אבל בהכרעת החמאס, בביטחון ללוחמי צה"ל ובאחריות על כל 8 מיליון היהודים, ובמאה שנים הביטחון למדינת ישראל חייב להיות בטוח, ולא כמו שקרה בשמחת תורה, ולא כמו שקורה לצערנו עכשיו. לא מספיק נחושים להכריע את אויבינו. מה שקורה עכשיו זה שערורייה. אתם מסכנים גם את כלל החטופים, גם את כוחות הביטחון וגם את אזרחי מדינת ישראל. מפציר בכם, תעשו ערכת מצב מחדש, אל תיכנו לאמריקאים, אל תיכנו לחמאס, זה כניעה לחמאס, אל תיכנו לקמפיינים, גם לי כואב, הבן שלי צריך לחזור הביתה, וכל החטופים צריכים לחזור, אבל יש לנו פה אחריות לאומית כוללת, אנחנו בעת מבחן, אנחנו לא בעוד יום רגיל, ויש פה אחריות מאוד מאוד משמעותית, ואני מבקש ממכם לשקול שוב את ההחלטות ולקחת אחריות על כל מדינת ישראל ולהחזיר את החטופים, לדאוג לכוחות הביטחון ולדאוג לכל עם ישראל, וכל העולם מסתכל איך אנחנו פועלים גם בעת הזאת. אליהו ליבמן, תודה שבאת לפטריוטים. תהיה חזק. ינון, תודה. אפשר שאלה קטנה ככה, אני באמת, אני מסתכל עליך, גם במציאות וגם פה. וכילד בן 10, נכון, אתה היית נוכח בפיגוע בבית הדסה, ואח שלך שנים אחר כך, שלמה נרצח, והיית בציר המתפללים, והיית הראשון בפיגוע המפורסם שהרב דרוקמן נפצע עם אפרים איובי, השם יקום דמו. ועכשיו ההתמודדות הזאת, בעזרת השם שהבן שלך, שלכם יחזור בשלום. אבל מאיפה הכוחות האלה? אישית, מאיפה אתה לוקח את הכוחות לדבר בכזה תוקף הכל מאת השם יתברך. אנחנו באנו לעולם כבנים של הקדוש ברוך הוא. השם גם נותן לנו כוחות, הוא גם מעמיד אותנו בניסיונות. וגם ההיסטוריה מוכיחה, ברצח בבית הדסה, שחררו את הרוצחים, אחד מהם הוא ראש העיר של חברון. ברצח של אח שלי, שחררו את הרוצחים לעזה, הם חלק מאלה שחטפו את הבן שלי ורצחו את האנשים. גלגל חוזר, ואנחנו צריכים ללמוד מההיסטוריה ולהבין בצדקת הדרך שלנו. אז מה אתה אומר, לא לשחרר בכלל אסירים? כל אסיר שתשחרר... לא לשחרר, אליהו ליבמן. כל אסיר שתשחרר, זה אומר עוד דם על הידיים, זה אומר עוד עידוד הטרור, זה אומר עוד עידוד חטיפה של עוד יהודים. האם אני שואל אותך, לא לשחרר אסירים? צריך
לקטוש את החמאס ולהכריע אותו, ורק מה, ככה... מה, יש משהו שאתה כן מוכן לתת בשביל לשחרר את אליקים? יש משהו שאתה מוכן? ימי הפסקת אש לא, שחרור אסירים לא, דלק וסולר לא, מה כן? אנחנו צריכים להאמין בצדקת הדרך, לקטוש ולהכריע את החמאס, ולדאוג כל מי שקשור לחמאס בארץ ובעולם, בלחץ בינלאומי, אם זה קטר, אם זה איראן, לפגוע בהם, לפגוע בבחירים שלהם, לפגוע בכל גורמי החמאס במשפחות שלהם, ולעשות עוד פעולות כדי להוריד את החמאס על הברכיים, כדי שהחטופים יחולצו וצהל ינצח. אבל איזה אינטרס, אוקיי, נגיד, אין עסקה. ממשיכים, הולכים דרומה על חאן יונס, ומשתלטים שם על הפירים והמנהרות, ויודעים שהם במנהרות. איזה אינטרס יהיה להם לשחרר? אתה מבין שאתה מסכן אותם שפשוט יוציאו אותם להורג, אם אתה לא מוכן לתת שום דבר תמורתם. הם פשוט, אם אתה תביא אותם למקום שאין להם לאן לברוח, ואין להם מה להפסיד, הם פשוט יוציאו את האנשים, את החטופים להורג. אז ינון, חשוב שנבין טוב, ונזכיר לעצמנו מה קרה לפני 40 יום. הם רוצחים אכזריים. הם כבר עשו את זה. שלהם, הם כבר עצחו שתי נשים. המטרה שלהם בחטיפות זה להוריד את המורח של עם ישראל, טרור פסיכולוגי, ולהפסיק את הקטישה שלהם. הם רוצים דרך החטופים שלא נכריע אותם, והם יוכלו להמשיך לעשות עוד סבב ועוד סבב ועוד סבב. אנחנו יכולים לחלץ אותם. הגענו לאנטבה, הגענו לעוד מקומות, יש לנו מספיק עוצמה יהודית ואמונית, והקדוש ברוך הוא גם יעזור לנו, אם אנחנו נאמין בעצמנו. אוקיי, אליהו ליבמן, תודה רבה שבאת לפטריוטים.